Sembra un tuo עכשיו בסדר, אוקיי. בואי נתחיל. אוקיי. בואי נעשה את הצליל הזה קצת יותר אישי, משהו יותר אינטימי. מחפשת משהו יותר... צבע יותר אינטימי, תהיי יותר עם עצמך, בתוך עצמך, בתוך הגוף. אוקיי? שחררי ברכיים. יופי, זה הצליל, אבל בואי נמצא אותו מיד, לא להזדחל עליו. יופי, כי זה מאוד חשוב. זה הדבר הראשון שאנשים שומעים. בפעם הראשונה ששרת את זה, וגם בפעם השנייה, היה קצת אוויר בקול. אבל אני מנסה, לא רוצה שתחשבי על מיתרי הקול שלך. ברגע שתתחברי למקום הזה, זה כבר יהיה במקום הנכון. טכנית ורגשית. זה פה. יופי. האי קצת... תשארי על האוויר. את לא נושמת אחרי האקומי? אני עושה כזה כמו... היא יכולה לנשום אחרי האקומי? תוך הפסקה? אקומי, אם לי את הווסטה. אוקיי? לנשום. לנשום. למה את נושמת? כי הנשימה... משחררת את הגוף, משחררת השרעפת, במיוחד בתחילת האריה, שאת קצת לחוצה, נכון? כן. את עדיין באוקטבה הראשונה. נכון? יופי. תשאל יותר. עכשיו את שר לי בגרון, עכשיו תשאירי לי על האוויר. הבנת את ההבדל? כי זה שמיים וארץ. כן. נכון? זה פשוט שמיים וארץ. אחד זה פה, והשני זה קול עם רגש. קול מפה זה בלי רגש. קול עם נשימה זה קול עם נשמה. אוקיי? מה שאת צריכה לשים לב תמיד זה הצליל הראשון, העתקה. היא לפעמים לא לגמרי מדויקת, אוקיי? כן. אני לא רוצה להשתמש בביטורים האלה, כי זה לא... פשוט צריכה להיות מאוד ברור לך במיינד שלך, מה את עושה, לאיפה צריך להיות. לך יש גב טוב. את היית שחיינית? אוקיי. כי את פתוחה בגב. לך אין את הבעיה הזאת, אוקיי? אז... אבל יש דברים אחרים, כן? אלוהים מאוד פייר, נותן פה הרבה, נותן שם הרבה, הכל מתחלק. המיתרים, את צריכה להיות מאוד מפוקסת. כאילו נראה לי שאת מתחילה להשתמש בגוף בצליל השני. את צריכה להתחיל להשתמש בגוף לפני שהצליל הראשון התחיל. מה הפרזה השנייה? פה על מפוקסת. כן? או, על מן פודס תנשמי. אז אין לי שום דבר מה לתקן. ברגע שהצליל הראשון יושב, אין מה לתקן. כן, זה ממש, אני ממש מרגישה את ה... זהו. אז יותר לא מתעסקים ב... תשימי את זה פה, תשימי את זה שם, תשימי את זה פה, תשימי... שום דבר. סבלנות, ריכוז, שקט נפשי. צליל ראשון, and it goes. ממשיכים. את כל השירים האלה, כלום, זה רק מעבר, זה רק מעבר, את שרה מפה. לא, זה עדיין בגרון, אני עדיין שמעת את זה. תקשיבי, את עושה לי קצת ככה. ככה את שרה, אני רוצה. מבינה? שאת עושה לי קצת יותר מדי מניפולציות לצליל פה. אין כאן כלום. תני לאוויר לזרום, הגוף שלך בנוי לזה, אוקיי? ממשיכים? אוקיי? מיד לפתוח, אוקיי? והדי לא לעשות לחץ בלשון בכלל. הפה סגור, אז הלשון במילא נוגעת, אוקיי? לא נשאר. לא, אתה עושה לי... את זה יותר, אוקיי? את צריכה לדעת, ואחר כך האילמיו דזיר האחרון, זה ברח קצת, אוקיי? אז בואי נעשה שתי הפרדות אחורה, אבל את רואה, אין לי מה לתקן. ברגע שאת מחוברת למקום הזה, לרגע שאת מחוברת לגוף, במקום הנכון. אוקיי. כי את גם ככה, את עומדת נכון, את נושמת נכון, את לא פותחת את הפה יותר מדי, הכל שם. את רק צריכה להאמין במה שאת שרה, ולמכור לנו את זה. אוקיי. אוקיי? במקרה של אריה הזאתי, זה לא ככה. זה לא בדיוק. אבל... כן. איך אנחנו מתחילים? Don't push it. את רוצה שזה יצא לצליל גדול? לא. קון, קון, קון. רגע, אני רוצה להסביר לך, כי זה מאוד חשוב. כי זה צליל נמוך. הוא לא חשוב. את אומרת גם מילה קון, עדיף לי שהפרזה, ששאר הפרזה תהיה במקום הנכון. כן. בסדר? Con cuore attendo inganno il mio desir. כי את לא, את כאילו אפשר לי צליל, צליל. אני רוצה פרזה. רג'ודל דוסימיאנטי. אז הבייה קצת לא במקום. אני לא מכירה, אני זה. רג'ודל דוסימיאנטי. כמה נשימות. זו הפרדה שצריך הרבה נשימה בשבילה, אוקיי? נשים. נשי. הצליל נמוך, הוא לא יהיה במקום האידיאלי. אוקיי, יפה? בוא נעשה, תתחיל תחילת הפרזה. הלאורה כספירה, ותשימי לב שהתו צריך להיות משוחרר, ולא בגרון, אוקיי? מאיפה אנחנו עושים? סליחה. נהדר, תודה רבה. ויש לך גוף נהדר, ותתחברי לזה 100% קול, אוקיי? וזה מהרגש, ואתה פשוט לעבוד על ההטקה הראשונה, הרבה יותר רגע. ההטקה הראשונה, הכי חשובה, שהיא תהיה מאוד מחוברת לגוף ושלא יברח אוויר. אוקיי, תודה רבה. תודה.